יש קריסטלים שלא רק יפים לעין, אלא גם שומרים עלינו. אני נחשבת לאחד הקריסטלים החזקים ביותר להגנה אנרגטית. כאשר מניחים אותי בכניסה לבית או למרחב, אני פועלת כמו מגן, חוסמת אנרגיות שליליות ומאפשרת רק לאנרגיה נקייה ונעימה להיכנס. כשנושאים אותי או שומרים אותי קרוב, אני יוצרת שכבת הגנה אישית שמאזנת ומרגיעה את הסביבה שלנו. מעבר להגנה, אני ידועה ביכולת שלי לספוג עומס רגשי, לקרקע את הגוף ולחזק תחושת יציבות וביטחון. אני הטורמלין השחורה, הגנה, שמירה ונוכחות. יש קריסטלים שלא רק יפים לעין, אלא גם שומרים עלינו. אני נחשבת לאחד הקריסטלים החזקים ביותר להגנה אנרגטית. כאשר מניחים אותי בכניסה לבית או למרחב, אני פועלת כמו מגן, חוסמת אנרגיות שליליות ומאפשרת רק לאנרגיה נקייה ונעימה להיכנס. כשנושאים אותי או שומרים אותי קרוב, אני יוצרת שכבת הגנה אישית שמאזנת ומרגיעה את הסביבה שלנו. מעבר להגנה, אני ידועה ביכולת שלי לספוג עומס רגשי, לקרקע את הגוף ולחזק תחושת יציבות וביטחון. אני הטורמלין השחורה, הגנה, שמירה ונוכחות.